מיכל אוחנה, שלום. קודם כל, תספרי לי על החוויה של להגיע לצרפת בלב המלחמה שעדיין מתנהלת בישראל. רק כדי לספר את הסיפור שלך, איך חיים אלו נראו. אז אני כשורדת מסיבת הנובה, כישראלית וכיהודייה, חושבת שזה המחויבות שלי לעמוד על כל במה אפשרית ולספר את הסיפור שלי בכל פלטפורמה, כדי שכולם ידעו מה מדינת ישראל, עם ישראל, עבר בשביעי לאוקטובר. ואני חושבת שהציפיות שלי הן מעל המצופה. תוכל לספר לי על התמונה שאת מחזיקה ביד של אלקנה בוחבוט, את גם הצגת אותה כאן לעיתונאים הצרפתים, מה חשוב לך שידעו עליו? אז אלקנה הוא חבר נורא קרוב, הוא היה בן בית אצלנו. אלקנה היה חלק מהפקת הנובה השנה, וכשהכל התחיל, אלקנה יכל לצאת ולחזור. לאלקנה יש אישה וילד שמחכים לו בבית, אבל אלקנה בחר להישאר ולעזור לפנות פצועים, ולצערי נחטף לעזה. מהשביעי לאוקטובר לא קיבלנו שום עוד חיים, אנחנו לא יודעים אם הוא פצוע, אם הוא בחיים, ואני חושבת שזה התפקיד שלי והשליחות שלי לדבר ולספר עליו בכל מקום, כדי שהוא יחזור הביתה כמה שיותר מהר. באופן די אבסורדי, מאז השבעה באוקטובר ראינו עלייה ברמת האנטישמיות בעולם, גם כאן בצרפת. את אולי מפחדת שבאיזשהו מקום העולם ישכח את הסיפור שלך? כמובן, אבל בגלל זה אני נמצאת כאן, ובגלל זה אני בוחרת להתראיין בכל פלטפורמה, כדי שלא יוכלו להכחיש ושאף אחד לא ישכח מה שקרה לנו. תודה רבה מיכל אוחנה ששיתפת אותנו. נאחל כולנו גם אלה חזרתו של אלקנה בוחבוט במהרה לביתו מעזה, ונחזיר אליכם את השידור לאולפן.